שלום דוקטור. שלום, קוראים לי דוקטור מוחמד בדראן, איך קוראים לך? גיא. גיא, שלום גיא. סליחה, דוקטור מצטער. כן, שלום. לא, אני לא יכול לדבר על זה עכשיו, לא, אני מצטער, אני באמצע בפגישה מאוד חשובה. כן, מחר. תודה רבה, יום טוב. סליחה דוקטור, אני מצטער. הכל טוב, הכל טוב. גיא, ברשותך, אם אתה יכול לכבות את הטלפון קצת, אם זה לא דחוף, כן? בטח, בטח, בטח. הנה, שלא עכשיו יפריע לנו עשיתי על בשיחה. השטק, סליחה, אני מצטער, סליחה דוקטור. למה הגעת לנו לפה, גיא? טוב, אני פה, כמו שאנחנו אומרים, אני פה בגלל אשתי. עשיתי בדיקת סקר מנהלים בעבודה, ויצא היה שם איזה משהו שם לא מסתדר שם בבדיקה. ובגלל שאבא שלי, זיכרונו לברכה, נפטר מסרטן ההורמונית, וגם כי הרבה זמן אני כבר הולך המון פעמים לשירותים, ואני צריך להתפנות הרבה, והרבה פעמים קשה לי להתחיל להתפנות. ואז אשתי אמרה, אין, זהו, מספיק, הייתה חייב ללכת עכשיו לרופא וזהו. תגיד שאלה, כשאתה עושה יציאות וצריכה, זה מלווה אותך בכאבים? לא, לא. בכלל? לא, אבל זה, יש, לא נעים. כן. הבנתי. תקשיב גיא, מה שאני מציע זה לעשות בדיקה רקטלית. מה זה בדיקה רקטלית? בעצם זו בדיקה שאני מכניס את האצבע לבי התרפ"ט ומממש את ההרמונית. לא, אני לא יודע אם זה מותר, אני כאדם דתי, אני לא יודע אם אני יכול לעשות את הבדיקה הזאת, אני צריך להתייעץ עם הרב שלי קודם. תקשיב, אני מכבד אותך, אני מכבד את הדת שלך, אבל תוכל להתייעץ עם הרב, זו זכותך המלאה. יחד עם זאת, לא למשוך את זה הרבה זמן, כי זה ממש דחוף, כי הסיכוי שלך לחלות בסרטן זה פי 3 מאשר אנשים רגילים, ובמיוחד בגלל ההיסטוריה של אבא שלך. כן, זה באמת מפחיד. מאז שעשיתי את הבדיקה, זה באמת דוקטור, זה מאוד מפחיד, המחשבות משתוללות ורצות, אני כל הזמן נזכר באבא, זיכרונו לברכה, וזה מפחיד, כי אני עושה הכל בבית, עם הילדים, עם הקניות, ואני תמיד רגיל להיות זה שהוא המרכז, שהוא פעיל ועוזר, ואז פתאום להיות זה שצריך שיטפלו בו, זה מפחיד אותי מאוד. מבין אותך לגמרי, במיוחד שאתה כל הזמן בבית, עובד, הולך לעבודה, חוזר, ופתאום... כן, לא, לפחד שאני אהיה חולה. מה שיש לי גם להסביר לך, שחשוב לדעת גם שזו בדיקה לא ארוכה, היא קצרה, פשוטה, אמנם שהיא לא נעימה, אבל היא ממש פשוטה ולא כואבת. כן, כי זה באמת, אני זוכר, נזכרתי עכשיו שאמרו שזו בדיקה שהיא כואבת, אז זה טוב, זה מרגיע לשמוע שזה כן, לא ממש כואב. בדיקה לא כואבת, היא קצת לא נעימה, אתה יודע, אבל היא לא כואבת. וגם עוד משהו חשוב שתדע, שאחרי שאתה מחליט שכן, שתדע לך, לא רופאות, לא אחות שעושים את הבדיקה, אני בעצמי עושה לך את הבדיקה, בסדר? כן, זה מאוד חשוב, אני לא מעדיף שאם זה במצב מסכן חיים, שבאמת שאתה תטפל בי. אני אטפל בזה באופן עצמי. בסדר גיא? טוב, יש לי הרבה מה לחשוב, אני אלך להתייעץ עם הרב. תייעץ, זכותך, אמרתי לך, זכותך מלאה, מכבד את זה, תייעץ עם הרב. ואני אנסה לעשות את זה הכי מהר שאני יכול. ואני אביא לך גם את המספר של המחלקה כאן, תבקש ממנו שתדבר איתי אחרי שאתה מחליט, כדי שיפגע את הבדיקה, בסדר? בסדר גמור, תודה רבה דוקטור, תודה רבה דוקטור.